בשיעורנו היום נבחן את ההבדל שבין מבנה של Data Warehouse לעומת מבנה דאטאבס רלציוני שמשמש אותנו כ-OLTP. בתוך בסיס הנתונים, אנחנו מכירים את בסיס הנתונים שעליו אנחנו עובדים. לצורך הדוגמה לקחתי את Northwind, ואם אני אכנס לתרשים ERD שלו על מנת לבנות את המערכת עצמם, אני אוכל לראות מבנה היררכי של הטבלאות. בשעה שאני בוחר אותם, אז אני צריך לבחור את הטבלאות הרלוונטיות שאותם אני רוצה להציג. בואו נבחר לנו חלק מהטבלאות על מנת לא להעמיס על התרשים, ועל מנת שנוכל בקלות לראות את תורף הנתונים עצמם שכרגע מעניינים אותנו. לקחתי את הטבלאות שעוסקות בעיקר בתהליך המחירה עצמו, את המוצרים, את ההזמנות, order details, ואת כל הטבלאות לוויין שנמצאות מצידם. ברגע שבחרתי את הטבלאות עצמם, נבנה לי כאן תרשים ERD, מבנה שהוא בעצם כרטיס ביקור של הדאטאבס, בואו נתרשם ממנו. נזיז מעט את הטבלאות על מנת לראות את הקשרים שביניהם. אני רואה שטבלת ריג'ן לא מחוברת ולכן אנחנו נוותר עליה בשלב הזה. וטבלת סופליירס נמצאת כאן. קודם כל, כדי להתרשם מהנתון עצמו, קודם כל אני אעשה זום אאוט רק לראות את המבנה של הטבלאות ואת הקשרים שביניהם. בדאטאבס אופרשיונל, בדאטאבס OLTP, דאטאבס שבעצם משרת לנו את עמדות התפעול שלנו, OLTP, Transactional Processing, כך נראה דאטאבס טיפוסי. הטבלאות מקושרות זה לזה, לעתים טבלה מקושרת לעצמה, פורן קי של הטבלה לתוך עצמה, מפאת סיבות מסוימות. ישנם טבלאות שמקושרות למספר גורמים, אנחנו רואים כאן שאורדרס מחובר לכמה, פרודקטס מחובר למספר טבלאות, אורדר דיטלס מחובר לכמה טבלאות, ואנחנו רואים איזשהו קשר בעצם שיוצר לי בסופו של דבר את האילוצים שכל אחד מהקשרים הללו מייצג לי את הפורן קיז, את האילוץ, על מנת לבצע הכנסה של אחד לרבי. זהו מבנה טיפוסי של דאטאבס רלציוני, דאטאבס שכל הנתונים בו מאוכלסים בתוך טבלאות עם קונסטריינטים מתאימים ביניהם. נעבור לראות בסיס נתונים, זהה לחלוטין מבחינת הדאטה שלו, שכן לקחנו את כל הדאטה שהיה לנו בתוך Northwind, ובנינו סכמה של Data Warehouse. אותו דאטה, רק במודל אחר. מודל שלא משרת לי את המבנה ה-OLTP, משרת לי את הדרישות התפעוליות של החברה, אלא משרת לי את הדרישות הניתוח של המידע, של האנליסיס, של ה-OLAP. במודל הזה, הנתונים מאורגנים בצורה אחרת, כפי שנראה אותם מיד. נכנסתי לתוך Data Warehouse שבנינו אותו, קליק ימני על מנת ליצור את הדיאגרמה של הנתונים, נבחר כאן את כל הטבלאות עצמם. כאן הטבלאות, כפי שאנחנו רואים, וכפי שדיברנו על כך בשיעור הקודם, מחולקות לי ל-Dimensions ול-Fact, גם בשמות שלהם אני יכול לראות זאת. על מנת לבדל את הטבלאות ביניהם, אז נתנו להם קידומת לטבלאות שהן Dimensions, לעומת טבלאות שמייצגות Fact. כל הטבלאות עצמם, כשאנחנו בונים את ההיררכיה, את המבנה שלהם, אם נסתכל, נעשה רגע זום אאוט, רק כדי לראות את זה מבט ציפור של כל הטבלאות, כרגע הם במבנה של סטאר, כמו שאמרנו. כשאנחנו מדברים על סכמה של דאטאבס מסוג Data Warehouse, מדובר על שתי סכמות שונות. או סכמה של סטאר, שבה כל הדיימנשנס שנמצאים מסביב לפקט, מחוברים לפקט, וכל הטבלאות בעצם מחוברות לפקט עצמו, או שהדיימנשנס יש ביניהם עוד איזה היררכיה. דיברנו על מבנה של Snowflake. Snowflake, בדוגמה שלנו כרגע אנחנו רואים Data Warehouse בארכיטקטורה של סטאר, שבה כל טבלאות הדיימנשנס, כל המימדים, סובבים סביב טבלת ציר אחת, טבלת measures אחת, טבלה שבה יש את הנתונים המספריים עצמם, טבלת פקט. נעשה drill down כדי לראות בפנים את הטבלאות. אז עכשיו אנחנו רואים אותם קצת יותר בבירור. אז טבלת פקט שלנו מכילה בעצם מספר מפתחות כמספר הדיימנשנס שמקיפים אותם. עבור כל דיימנשנס אנחנו צריכים בעצם ID כדי להתחבר אליו. Order SK, Product SK, Date SK, Customer SK ו-Employee SK עבור כל אחת מהטבלאות שנמצאות מסביב לטבלת פקט. אחרי שחיברנו את כל הטבלאות לרשומה בודדת,
כל רשומה מכילה את המספרים, את המיז'רס, את המדדים עצמם, לא את המימדים אלא את המדדים, את הערכים המספרים עצמם עבור הפרמוטציה הרלוונטית שכל שורה בטבלת פאקט מייצגת. נמצאנו איפה למדים שבטבלת פאקט אנחנו נראה מפתחות עבור כל טבלאות דיימנשנס מסביב, ואנחנו נראה גם נתונים, מספרים, עבור כל טבלת דיימנשנס אנחנו נראה דבר מעניין. שימו לב, אני כרגע נכנסתי זום אין לתוך טבלת DIM Employees, שהיא מייצגת לנו טבלת דיימנשנס בתוך הדאטה וויראוס. כשאנחנו מסתכלים על הטבלה הזאת, המבנה שלה מאוד מעניין. ראשית, יש בו את העמודות הרלוונטיות, את הדאטה שאותו אני גזרתי מתוך הדאטה בסטיפעולי, ושהחלטתי שכדאי לי לעבוד עליו כי אותו אני צריך לצורך הניתוחים שלי בתוך הדאטה וויראוס. אז זה המידע שגזרתי אותו, שעשיתי לו אקסטרקט, האי שלנו. אולם, אנחנו מגלים שבתחילתו של הטבלה, עבור כל טבלה, יש לנו שתי מפתחות. יש לנו employee SK ו-employee BK. מה הם אותם שתי המפתחות? ומדוע עבור כל טבלה אנחנו צריכים שתי מפתחות? ההסבר לכך הוא מאוד מאוד פשוט. יש לנו את הטבלת employee BK, BK משמעותו business key. זהו מפתח ביחס להופעה של אותה רשומה בדאטאבס הרלציוני, בדאטאבס התפעולי, בדאטאבס של ה-OLTP. כלומר, כאשר אנחנו נחבר את הרשומה הרלוונטית לבסיס נתונים שממנו גזרנו את הרשומה עצמה, גזרנו את המידע עצמו, כדי לדבר עם אותו דאטאבס, שם המפתח שלנו זה ה-employee BK. אולם, על מנת לדבר בתוך סביבת הדאטה וויראוס, בתוך הקשר שבין טבלת דים לטבלת פאקט. כאן, בדאטאבס שלנו, כאן אנחנו כבר צריכים מפתח אחר. כאן אנחנו צריכים employee SK. SK משמעות הדבר surrogate key. זה לא מפתח אמיתי לעומת הדאטאבס הרלציוני ה-OLTP של הרשומה עצמה, שממנו הבאנו את הרשומה עצמה, אלא זה מפתח כביכול דמי. זה מפתח שיצרנו אותו רק לטובת הדאטה וויראוס. רק בעולם של הדאטה וויראוס, רק בדאטאבס הרלוונטי שבו אנחנו נמצאים כעת, הדאטה וויראוס עצמו, האולאפ שלנו, שם כדי לחבר את הרשומה הזאת יחד עם הרשומה המתאימה לה בטבלת פאקט, יצרנו את ה-SK. נמצאנו איפה למדים. עכשיו אנחנו נעשה זום אאוט, שאם אני רוצה לראות כאן שתי ישויות שמחוברות ביניהם, טבלת דים וטבלת פאקט, ואני רוצה לראות במה הם מחוברים.